באתי להתרשם מהבית ספר והבנתי עד כמה זה באמת משפחה. בצורה מטורפת. זה... אם לא בית ספר, לא היינו שפויים. זה קשר יומיומי עם המורה, עם המנהלת. לא משנה באיזה שעה. תמיד, תמיד, תמיד תהיה מענה. בעלי היה במלחמה, היה מגויס למילואים. אנחנו ביום הראשון של המלחמה, קרוב מאוד, קרוב משפחה שהוא כמו בן בית. נהרג במלחמה. וואו. אתה יודע, אמא שלי הופתעה ואומרת לי, את רצינית שם כל הזמן מתקשרים אליי? אני אומרת, האמא זה כל הזמן. המורה הציעה לאמא שאם היא לא... שקרים, היא קרים, והגם זו הילדה, התלמידה שלנו, שאם הגם לא מסתדרת עם הזום, המורה מוכנה שתבוא אליה הביתה פיזית והיא תלמד אותה. הציעה לי, כן, גם לא היה לי מחשב לזום, והציעו לי מחשב. הילדה שלי לא הייתה יכולה להתמודד עם המצב, אם לא הקשר היומיומי עם המורה שלה. כל הזמן שלחו לנו שליח עם מבקים, ועוד שליח מתקשר אליי, תוכל לרדת למטה עוד כמה דקות? ושלחו לנו גיאות ותהילים שלחתם לנו. ששוב הוא נתן! אם היה לי קורא הייתי מורידה אותו על כמה שאתם... תודה רבה.